כמה זה דרך של משל לתאר את המדרגה שאדם משיג, זה נקרא, תודה רבה, זה נקרא פנימי. מה שאדם עדיין לא השיג, זה נקרא מקיף. לכל אדם, חוץ ממה שיש לו הבנה וכבר החכים בדברים, למד דברים, אז מה שהוא יודע זה פנימי. מה שעדיין הוא לא יודע והוא יכול לדעת, זה נקרא מקיף. השאלה היא כזאת, המקיף עדיין לא נכנס אלינו, עדיין לא השגנו פה איזה שהיא חוכמה, איזה שכל. השאלה היא כזאת, האם המקיף מאיר לנו באיזושהי בחינה, אנחנו יודעים מקיומו של המקיף, מרגישים משהו בקשר למקיף הזה? אומר רבנו, כן, המקיף מאיר לנו. מה הוא מאיר לנו? רצון להשיג אותו. זה בעצם ההשתוקקות הפנימית של כל אדם להשיג ולהחכים ולהבין דברים. כי אחד הדברים שהכי מסמכים את הנשמה של האדם זה כשאדם לומד דברים חדשים. לצערנו הרב, כשיורדים מאוד מאוד לגשמיות, אז הבמבה מסיכה את הדעת. אז אנחנו לא חושבים על השגות, אנחנו חושבים על במבה. אז המציאות, התאוות של העולם הזה, מסיכים את דעתנו. אבל הרמח"ל כותב שכל אדם בא לעולם, כל יהודי בא לעולם עם יכולת להשיג הרבה מאוד דברים, והדברים האלה תמיד נמצאים מקיפים אותנו, זה נקרא מחוצה לנו, עדיין לא השגנו אותם, אבל הם מאירים לנו, מעוררים אותנו להשתוקק. ברגע שאדם רוצה להשיג, הוא ישיג, זה כלל גדול. כשאדם רוצה להחכים, רוצה להבין דברים, רוצה לדעת איך הקדוש ברוך הוא יותר מנהיג את העולם, שזה עיקר השמחה הפנימית של הנשמה של האדם, האדם ישיג את זה. רק מה הבעיה? שזה הניסיון שלנו בעולם הזה. היצרה מסיח את דעתנו. אז אנחנו רבים עם פלוני ומצטערים, האישה צעירה אותי והילד לא הביא ציון טוב והבמבה טעימה, אז אני חושב על איזה סוג של במבה לאכול. אז כל העולם הזה עושה לנו היסח הדעת. אבל הצדיקים, הם יודעים להתמקד בנקודה האמיתית, וכל הזמן הם שואפים להכניס מקיף פנימה. מה זה להכניס מקיף פנימה? מה הכוונה? להשיג השגה חדשה. לפני שאנחנו משיגים דבר, זה נקרא מקיף ביחס אלינו. אחרי שאנחנו משיגים, אז זה נקרא שהמקיף הפך להיות פנימי. כשהמקיף הפך להיות פנימי, מה קורה אז? פנימי יותר רחוק מתקרב אלינו. וכמה מקיפים יש? עד אינסוף, כן. עד אינסוף יש מקיפים. לא הכל אפשר להשיג בעולם הזה. יש דברים, כשאדם עובד על זה ומשתוקק על זה בעולם הזה, אז שהוא בא אחרי 120 שנה למעלה, אז הוא ממשיך. שם זה גם אחרת, שם זה יותר קל להשיג את זה, זה בבחינה אחרת, אבל זה אותו יסוד. רבנו אומר, והמקיפים הפנימי והמקיפים העליונים ביותר זה של צדיק הדור. יש בכל דור ודור צדיק שהוא כולל את כל הנשמות, והצדיק שכולל את כל הנשמות, ההשגות שלו זה לית מחשבה תפיסה בכלל. אין לנו שום הבנה והשגה מה הצדיק רואה. הקדוש ברוך הוא מגלה לצדיקים שמנהיגים את הדור, הוא מגלה להם דברים נוראים מאוד בבחינה הזאת, ויש לו את כל ההשגות של כל הדור, והוא יודע, על פי זה הוא גם יודע להנהיג את כל הדור. כתוב, יש מדרש שאומר שבמצרים, שעם ישראל במצרים, היא הייתה אישה שילדה 60 ריבו בקרס אחת. בלידה אחת, אישה ילדה 60 ריבו. 60 ריבו, נזכור, זה 600 אלף. יכול להיות כזה דבר? יכול להיות שבלידה אחת אישה תלד 600 אלף? הרי ברור שבגשמיות זה לא יכול להיות. מה הכוונה של המדרש? כותבים המפרשים שהכוונה ליוכבד שילדה את משה רבנו, ששקול כנגד 60 ריבו, כנגד כל עם ישראל, משה רבנו. באיזה בחינה הוא שקול כנגד כולם? ודאי שיש כמה וכמה דברים שהוא שקול בהם, אבל עיקר הכוונה של המדרש זה שבהשגה משה רבנו שקול כנגד כל עם ישראל. יש לו את ההשגה של כלל ישראל. ולא רק זה, בזוהר הקדוש כתוב, הוא גם משפיע ההשגות. הילדי ההתקשרות עם הצדיק, הוא גם משפיע לנו כל הזמן יותר עוד ועוד ועוד השגות. רבנו ממשיך, הוא מסביר קצת נקודות עמוקות, אולי לא היום, אבל נעמוד קצת על הדברים האלה בהמשך. רבנו מסביר שיש השגות שהן באמת הבחינה של השגות נוראיות מאוד. לדוגמה, אומר רבנו חיים ויטל על רבנו הארי הקדוש, שכולם יודעים מה שהיה בבחינת מלאך בעולם הזה, אז הוא אומר שהוא ידע את כל הנשמות של הדור שלו, בלי שהם באו אליו בכלל, הם לא היו צריכים לבוא אליו, הוא ידע את כל הנשמות של הדור, ידע את כל התיקונים שלהם, וכשאדם היה מגיע לארי הקדוש,
ואז שואל אותו שאלה, אז היו פעמים שהרעי הקדוש אומר, אין צורך, אל תשאל שום דבר, תעשה א' ב' ג', כבר היום אומר את הכל, מה? כמו הרב. כמו הרב, נכון. גם לרב יש את הבחינה הזאת, הרבה פעמים ראינו את הבחינה הזאת, זה נכון. רק שעל הצדיקים שכבר היו, אז התלמידים שלהם, או שהם לפעמים גילו קצת. רבנו, רבי נתן כותב על רבנו, זה בספר עלים לתרופה, מכתב שין עין ה', יש הדפסות שזה שין עין ד', תלוי בהדפסות, אז רבי נתן כותב ככה, והאדמור זל, כי זה היה אחרי פטירת רבנו, ידע את כל הנשמות מיום ברו אלוהים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, וידע את כל הגלגולים שלהם, את כל התיקונים שלהם, ואת כל הדרכים להביא אותם לתיקון שלהם, ומסיים את הקטע הזה, מסיים רבי נתן בלשון הזאת, וזה היה אצלו דבר קטן. אנחנו אפילו לא מסוגלים לחשוב בכלל בדבר הזה. אז פה רבנו מדבר על זה שהצדיקים מתחילים לקבל מקיפים עליונים, זה דבר נורא מאוד מה שהם משיגים. משיגים את הנשמות לפני שהם באו לעולם, אחרי שהם באו לעולם. אנחנו כבר לא, זה כבר עמוק עמוק מאוד. אבל רבנו פה מדגיש נקודה בתוך כל זה. והצדיק שזכה לכל זה, אומר רבנו, וזה החכם שזוכה לאלו המקיפים הנעל, הוא צריך שיהיה לו בחינת קול. כמו שכתוב בספר דברי הימים פסוק, כי חול בשמיים ובארץ, ובתרגום כתוב, דאחד בשמיה וערה. וערה, היינו, אוחז את השמיים ואת הארץ. אז זה כתוב, זה פסוק בספר דברי הימים. מסביר רבנו, מה זאת אומרת אוחז בשמיים ובערה? רבנו מוריד את זה לדברים הלכה למעשה. אומר רבנו, כי יש דרי מעלה ויש דרי מטה. דיינו עולם עליון ועולם תחתון, שזה נקרא שמיים וארץ. וצריך הצדיק להראות לדרי מעלה שאינם יודעים כלל בידיעתו יתברך. ולדרי מטה צריך להראות הפוך, ההפך, אדרבה, מלוך על הארץ כבודו. כי יש שוכני אפר שהם בני אדם המונחים במדרגה התחתונה, ונדמה להם שהם רחוקים ממנו יתברך מאוד. וצריך הצדיק לעורר ולהקיס אותם ולגלות להם שהם קרובים לקדוש ברוך הוא וסמוכים אליו מאוד. אז לצדיקי, לאלה שהם נקראים דרי מעלה, צריך להראות להם כמה הם רחוקים. לדרי מטה צריך להראות כמה שהם קרובים. פה קצת צריך להתבונן בדבר הזה, מה זה דרי מעלה ודרי מטה שהרבנו מזכיר. מובא בעיקר בספר שנקרא שער הגלגולים של רבנו הרי קדוש, אבל זה מובא עוד בעוד ספרים קדושים, שלמעשה מתחילת הבריאה, משורש הבריאה, לא, זה לא קשור בעצם לבחירה שלנו, יש נשמות, הנשמות מתחלקות בכללות לשתיים. יש נשמות שניתן להם הזכות, היכולת, הסיוע משמיים מסיים בידם, לעסוק בעולם הזה בעבודת השם, ללמוד תורה, להיות צדיקים אמיתיים, ויש להם עבודה ובחירה במקום שלהם. אבל כתוב גם, אבל יש נשמות שמתחילת הבריאה, זה לא קשור למעשה של האדם, זה סודות הבריאה, נגזר עליהם להיות דרי מטה. מה זה דרי מטה? זה להיות בתוך הגשמיות והתאוות והשיגונות של העולם הזה, וזה עבודתם להיות בתוך המציאות הזאת. ויש ספר מאוד, מאוד עמוק בהשקפה, קבלה, חסידות, שנקרא ספר הדעה, של בעל לשם שבו והחלמה. הוא כותב שמה, יש לקדוש ברוך הוא נשמות, אנשים שהם עושים לו את הכתר, שמים לו יעלומים בכתר. בארמון המלך יש נשמות ששמים, בונים את הכתר של המלך. אומר, אבל בארמון המלך יש גם אינסטלציה. אז אומר, ויש נשמות שמנקים את הביוב של המלך. זה הדרי מעלה והדרי מטה. הוא אומר שם, אומר, בעל הלשם שבו בהחלמה כותב בספר הדעה יסוד מאוד גדול. הוא אומר כך, הוא אומר, ודע לך שבאמת אצל הקדוש ברוך הוא אלה ואלה חשובים מאוד. ומה הניסיון של הדרי מטה? שיחסו על הקדוש ברוך הוא והתמרמרו עליו, למה אנחנו צריכים להיות דרי מטה? הוא אומר שיקבלו את זה באהבה. כי אצל הקדוש ברוך הוא באמת, אצל הקדוש ברוך הוא אין הבדל בין הדרי מעלה ודרי מטה. האהבה של הקדוש ברוך הוא לדרי מעלה ומטה זה היינוח. כל אדם במקום שלו, מה שנגזר עליו משורש הבריאה, הוא צריך לעשות את העבודה הזאת. מה העבודה בכללות? מה העבודה? להתחזק ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אם זה ברצון, אם זה בתפילה, אם זה במעשה, במחשבה, לחבר את המציאות שאדם נמצא עם הקדוש ברוך הוא.
אם אתה יושב ולומד תורה, תדע לך שהקדוש ברוך הוא עוזר לך ללמוד תורה. מחזק אותך, מחיה אותך בתוך התורה הזאת, אין לך על מה להתגאות. אם אתה צריך להיות למטה, לעבור את כל הבלבולים של העולם הזה, כל השיגונות של העולם הזה, בסדר, תדע, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שתתחבר איתו מהמקום הזה. ודאי שכל אחד רוצה להיות דר מעלה, רוצים, נשמה יהודית רוצה להיות בארמון של המלך. וזה בתוך תורה וקדושה וטהרה ותפילה. כל אחד רוצה את להרגיש את האור הזה, ובצדק, כי אנחנו נשמות, אנחנו בני מלכים. אבל לכן אומר הבעל הלשם שבו בהחלמה, שאדם לא יתמרמר, שאדם לא יתמרמר בזה שהוא דר מטה. אז תדע לך, אצל הקדוש ברוך הוא יש חשיבות גדולה מאוד גם לעבודה, לעבודה הזאת, לעבוד על העבודה הזאת שלך. ופה רבנו אומר דבר מאוד יסודי ועמוק. הדרי מעלה זה תורה, דעת ומוחין שצריך ללמד אותם. הדרי מטה יש להם תורה ודעת ומוחין שצריך ללמד אותם. ולא רק שזה לא קרב זה לזה, אלא הרבה פעמים זה גם הפוך זה מזה. אבינו אומר פה, וזה הצדיק של הדור, צריך לדעת איך להעיר לדרי מעלה, וצריך לדעת איך להעיר לדרי מטה. כי יש צדיקים, יש ברוך השם, עמך כולם צדיקים, יש הרבה צדיקים, הרבה רבנים, תלמידי חכמים, מלמדים, אבל אם הם לא מבחינת הצדיק של הכללי של הדור, אז הם ידעו ללמד את מי ששייך אליהם, לפי המקום שלהם. יכול להיות שמשל זה צדיק שהוא בחינת דר מעלה, הוא תלמיד חכם, הוא ילמד תורה, אבל לדרי מטה הוא לא ידע להעיר להם. למה? זה לא העבודה שלו, זה לא התפקיד שלו. אז הוא ידע ללמד את מי שקרוב אליו. לעומת זאת, יכול להיות שיש מישהו שהוא מבחינת דר מטה, אז הוא יכול להעיר לדרי מטה. אבל הצדיק, הכללי של הדור, חייב להעיר לכל הנשמות. חייב להעיר את זה לכל הנשמות. וכתוב בספרים הקדושים שאפילו משיח צריך ללמוד מהצדיק הזה. יכול להיות, יש מצב שאפילו משיח. מבחינה למה? כי והוא אני רוכב על חמור, אחד הפירושים, אני בדעת. גם הוא צריך לעבור את כל המציאות הזאת. אז אומר רבנו, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. מה בכללות? כמובן יש בזה הרבה פרטות, אבל בכללות, מה התורה של דרי מעלה ומה התורה של דרי מטה? התורה של דרי מעלה זה העבודה כנגד מידת הגאווה. כי האדם צריך לדעת. גם אם אדם, כמו איך הגמרא אומרת, גם אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה על עצמך, כי לכך נוצרת. מה הפירוש כי לכך נוצרת? הכוונה, יש לך סיוע משמיים ללמוד הרבה תורה. אז אל תתגאה בזה. הפוך, רק תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. ותרגיש, הרמב"ן כותב, ותהיה דעתך בשפלות ובענווה כנגד כל אדם. כי יכול להיות שאתה רואה בן אדם שהוא הרבה יותר פשוט ממך, אבל הוא עושה את העבודה הרבה יותר בשלמות ממך. ואתה לא יכול לראות את זה, אתה לא יכול לדעת, לא יכול לדעת את הדבר הזה. וכל אדם צריך לדעת, כל אדם איפה שנמצא יש לו את הניסיון שלו. אז הניסיון של הדרי מעלה זה עניין של הגאווה. זה כמה שהם זוכים לעסוק בתורה, ודאי שהם חייבים לעשות את זה, זה התפקיד שלהם, זה התיקון שלהם בעולם, אבל כל הזמן לעבוד על נקודת הענווה והשפלות. בעיקר הענווה זה לדעת שהקדוש ברוך הוא עזר לך, עוזר לך להגיע לכל זה. ואילו אומר רבנו, ומה התורה של הדרי מטה? עיקר התורה של הדרי מטה שלא ייפלו בדעתם ולא יתייאשו ממה שעובר עליהם. זה עיקר התורה של הדרי מטה. כי אדם, ככל שהוא יותר דר מטה, יכול לעבור עליו הרגשות, תחושות והנהגות של כזה הסתרת פנים, שעד שהוא יכול להגיע בקלות למסקנה, לא אוהבים אותי. כנראה שנמאסתי כבר בשמה כבר נמאס ממני. עשיתי להם כל כך הרבה בלגן שם, לא בגלגול הזה, גלגולים קודמים, זהו, כבר לא רוצים אותי. אז אומר רבנו, לא, זה לא כך. זה באמת, זה לא כך, חלילה. קודם כל, אין שום יוש בעולם כלל הכוונה, מה המשמעות של אין שום יוש בעולם כלל? המשמעות שרבנו אמר, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאדם יהודי לעולם. זה המשמעות הראשונה של אין שום יוש בעולם כלל. דבר נוסף זה שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו, גם אנחנו לא מתייאש ממנו. ונזכור שנדע, גם אם אדם עובר מידות ותאוות ובלבולים בעולם הזה, והוא מרגיש כאילו כביכול סוגרים לו את כל הדלתות ברוחניות, אוקיי, זה העבודה שלנו, להתחבר איתו ולהחזיק מעמד בתוך המציאות הזאת. זה ההבדל בין התורה של הדרי מעלה ודרי מטה. למעשה כל הצדיקים ידעו את הנקודה הזאת. ואדרבה, ככל שהצדיק יותר גדול, אז הוא יותר יודע שבעצם מה שהוא זכה זה סייעתא דשמיא, זה מתנת חינם. כמו שדיברנו בשם פרי הארץ לפני שבועיים בפרשת שופטים.
הייתי השבוע, הייתי דבר שכתוב בגמרא במסכת שבת. הגמרא אומרת ששם הגמרא מדברת על הנקודה הזאת של העניין של האסטרולוגיה. בלשון חזל הם לא קוראים לזה אסטרולוגיה, הם קוראים לזה הצטגנות. הצטגנות זה לדעת את חוכמת הכוכבים, כיצד הם משפיעים על הנפש של האדם, ובפרט באותו רגע שאדם נולד. באותו רגע שאדם נולד, למעשה הגמרא אומרת, נקבעו לו כבר כל החיים. כל החיים שלו נקבעו. אז תשאל, מה, אז איפה הבחירה? נקבע לך באיזה דרך אתה תלך. בתוך הדרך הזאת תבחר בטוב ולא ברע. זאת אומרת, זה לא סותר את הבחירה. זה רק יוצר לאדם את המציאות שלו. תכונות האופי, איפה שהוא נולד, מה, איזה סיוע יקבל, איזה לא סיוע יקבל. כל התכונות, הגמרא, חזל אומרים את זה, בכמה מקומות הגמרא אומרת, חזל אומרים את זה. אחד הדברים, אומרת הגמרא שאברהם אבינו היה אחד החכמים הגדולים ביותר בחוכמת ההצטגנות. הוא היה חכם גדול מאוד, והוא ראה בריאה נכונה ואמיתית שאין לו ילודה, הוא לא יכול להוליד. מצד ההצטגנות הוא ראה שהוא לא יכול להוליד. אומרת הגמרא, למה אברהם אבינו לא יכול להוליד? כי אברהם, כשעה שאברהם אבינו נולד, הוא נולד במזל של כוכב צדק שהיה במערב. ככה אומרת הגמרא. במערב זה קרירות. וזה גרם, הקרירות של המערב גרם שאברהם אבינו לא יהיה לו כוח הולדה. כוח הולדה צריך קצת חום. זה משהו נפשי רוחני. צריך התעוררות של חום. לא היה את זה לאברהם אבינו. עכשיו אברהם אבינו יודע את כל זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, צא מההצטגנות שלך. תעזוב את החוכמות שלך. אני יכול לשנות את זה. כתוב במפרשים שלאברהם אבינו הייתה טענה על הקדוש ברוך הוא, למה אין לו זכות שהקדוש ברוך הוא יעשה לו את הנס הזה. למה? מה הטענה של אברהם אבינו? הטענה של אברהם אבינו ככה, אני נולדתי במזל צדק. במזל צדק, כתוב בהגמרא אומרת, מי שנולד במזל צדק יהיה צדקן. איזה מזל זה? מה? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אני אגיד לכם, לא ניכנס לזה. זה לא מזל חודשי. מזל צדק זה מזל של שעה. יש במזלות, יש הרבה פרטים, וזה אחד החוכמות הכי מורכבות ומפורטות. מזל צדק זה תלוי באיזה שעה ובאיזה יום אדם נולד. לכן זה לא כמו שאנחנו רגילים לראות את המזל של החודשים. אבל אברהם אבינו ידע את זה, והוא אמר, והוא נולד במזל צדק. אומרת הגמרא, מי שנולד במזל צדק יהיה צדקן. אומרת הגמרא, מה זה צדקן? תמיד יחזר לעשות דברים טובים, מעשים טובים. זאת אומרת, זה הטבע שלו לעשות דברים טובים. על זה היה טענה לאברהם אבינו לקדוש ברוך הוא. אמר, איזה זכות יש לי שתעשה לי, תעשה סיוע מעל הטבע שאני הוליד, למה? מה, אין לך מעשים טובים? אתה לא יודע שיש לו מעשים טובים? אברהם אבינו ידע שיש לו מעשים טובים. מה הוא טען לקדוש ברוך הוא? בגלל שנולדתי במזל צדק, לכן מטבעי לעשות מעשים טובים. אז אין לי שום זכות בזה. זה הטבע שלי, לעשות מעשים טובים. לכן אני עושה מעשים טובים, אני מכניס אורחים, עושה חסדים. אין לי זכות בזה שאתה תעשה לי נס שאני הוליד בן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נכון, אתה צודק. אתה נולדת במזל צדק שגורם לך לעשות מעשים טובים. אבל באיזה צד היה כוכב צדק שנולד אברהם? במערב איזה קרירות. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה מטבעך אתה עושה מעשים טובים, אבל בקרירות, לא בהתעוררות הלב, לא במסירות נפש. בזה שברת את המידה שלך. בזה שעשית מעשים טובים במסירות נפש, בהתעוררות הלב, בעצם זה השבירה שלך. אז זה חידש הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. זה פירוש נפלא מאוד הנקודה הזאת. ואז הוא אמר לו, מתי אתה יכול להוליד? אם כוכב צדק יהיה במזרח, במזרח יש חום, המזרח זה חום, אם כוכב צדק יהיה במזרח, אז אתה יכול להוליד. אז אני לוקח את כוכב צדק, מעביר אותו למזרח, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. עכשיו, במזרח יש חום, משם הוא קיבל את כוח ההולדה. עכשיו, אם נתבונן בסיפור הזה, במעשה הזה, זה כתוב בגמרא, המהלך הזה. פרט אחד לא, אבל כל המהלך כתוב בגמרא. אם נתבונן, נשים לב. המפרשים באמת עומדים על הנקודה הזאת. במזרח יש חום. מה הנס שעשה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? שלקח את כוכב צדק ועביר אותו למזרח, ואז נולד בתוך אברהם אבינו כוח החמימות, והוא יכל להוליד את יצחק ומכוח זה. אז אם נשים לב איך הקדוש ברוך הוא מודד לאדם בדיוק כפי מעשיו, המידה של התכונה
של אברהם אבינו מצד ההולדה שלו, מה הייתה? לעשות דברים טובים, אבל איך? בקרירות. אתה שברת את הקרירות לעשות את זה בהתעוררות הלב, במסירות נפש. כנגד זה הקדוש ברוך הוא שובר את כל ההנהגה ואת כל סדר הבריאה ומעביר לך את כוכב צדק למזרח. רואים מפה יסוד מאוד גדול. כשאדם שובר את הטבע שלו, הקדוש ברוך הוא שובר כנגד זה את הטבע. בשביל לעשות לו ניסים וישועות בדבר הזה. זה דוגמה על הנקודה הזאת של שהצדיק יודע להעיר לכל אדם במקום שלו. אומר רבי נתן, בתוך זה בכללות יש נשמות שהן דרי מעלה, תמיד ירצו לעבוד את הקדוש ברוך הוא, יש להם התעוררות בלב, רצונות, ויש נשמות שאמר, כמו שאמרנו, דרי מטה, יותר מושך אותם תמיד הגשמיות של העולם, התאוות, רצונות העולם הזה. אומר רבי נתן, אבל צריך לדעת שאצל כל אדם יש ימים שהוא דר מעלה ויש ימים שהוא דר מטה. לפעמים האדם קם ביום ראשון בבוקר, הוא מלאך. זהו, היום רק לעבוד את הקדוש ברוך הוא, להיות ברוחניות. האמת שפעם היה קורה שביום שני בבוקר הוא היה קם בדיוק הפוך. אבל זה היה בדורות הקודמים. היום יכול להיות שב-10 בבוקר הוא כבר רוצה לנסוע לתאילנד. יום ב-8 בבוקר הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, ב-10 הוא רוצה להיות אדמו"ר. הוא רוצה להמשיך להיות אדמו"ר, אבל השאלה איפה? באיזה מקומות להניג. אז לפעמים אנחנו דרי מעלה ולפעמים אנחנו דרי מטה. תמיד צריך לזכור, החוכמה הגדולה זה איך אנחנו מתנהגים בזמן שאנחנו דרי מעלה, ואיך אנחנו מתנהגים בזמן שאנחנו דרי מטה. שהקדוש ברוך הוא מסייע לנו, בין אם זה ברוחניות ובין אם בגשמיות. אתה יודע, מצליח. ברוך השם, מה שהוא עושה הוא מצליח. מה הניסיון בזמן ההצלחה? הגאווה. הניסיון זה הגאווה. איך האדם, כמה מפסידים בחיים, כמה אנחנו מפסידים בחיים בגלל מידת הגאווה. אדם, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לפעמים לעצמם הרבה הצלחה. אדם מתחיל להצליח, נניח הוא ממונית, או שהוא מקבל איזה תפקיד שהוא משפיע על אחרים, ישר הוא נכנס לגאווה, ישר הוא מתחיל להתגאות בהצלחה שלו. איזשהו מתחיל, איזשהו מתגאה בהצלחה שלו, מה קורה? יורד מסך, כל ההצלחה שלו, פתאום הוא מקבל מכה, כי נפל הרצפה, קיבל מכה בראש. אחד הדברים, להילחם כנגד הגאווה, תמיד לזכור, כל הצלחה, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. זה יסוד מאוד מאוד גדול. דבר שני, שזה זה נקרא הבן של הגאווה, לא להקפיד ולהתגאות על בן אדם אחר. קיבלת איזה תפקיד, ישר, כעסים, הקפדה, מה אתם תעשו בדיוק מה שאני אומר לכם, לבחינת עבד כי ימלוך. אדם רוצה לשמור על ההצלחות שלו, שיזכור תמיד, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על כל הצלחה, ולא להתגאות על אנשים אחרים. לדבר בכעס, בגדלות לאחרים, זה מיד מוריד מוסר, הקדוש ברוך הוא אומר, רציתי לתת לך, אני לא מגיע לך. לפני כמה שנים הייתי בניו יורק, אז פגשתי שם, באחד השיעורים פגשתי איזה יהודי, בוא אני תשמע, אני רוצה שתבוא איתי, תבקש בשביל הארגון שלך וזה, מאיזה חבר שלי, שהוא אדם עם הרבה כסף, תבקש ממנו. שאני לא כל כך אהבתי את כל הסיפור הזה, הוא מאוד מאוד הפציר בי. מאוד הפציר בי, אומרת, תשמע, זה חבר ילדות שלי, לקח אותי ליהודי הזה. בסוף נכנעתי, לקח אליי. אחר כך אמרתי לו, תודה שהוא לקח אותי. לקח אותי ליהודי שהוא נחשב בין 15 אנשים הכי עשירים בעולם. בעולם היהודי, מן הסתם, הוא כבר בין ה-3-40. הוא מוערך במשהו כמו 30 מיליארד דולר, משהו כזה. אדם חרדי, ירא שמיים. מאוד מאוד התפעלתי מהבן אדם. לא אכפת לי הכסף. שמחתי על זה שזכיתי לפגוש כזה בן אדם שיש להם עסקים, מפעלים בכל העולם. ממש משפחה חדשות. אז שהייתי שם בבית, יש אצלו בבית, אצל אותו יהודי, קודם כל הוא גר בבניין מגורים. בבניין מגורים. בנאדם שיש לו 30 מיליארד דולר, אפילו לא גר בווילה, גר בבניין מגורים. זה נחמד מאוד שם, מאוד נעים, אבל לא שום פאר והדר אתה לא רואה שם. ויש אצלו 3 תפילות ביום. בסלון שלו, כן, הסלון שלו זה כמו בית כנסת, דרך אגב, יש לו שם תמונה קבועה של הכותל. הצילום, הכוונה, הצילום, שכל רגע ורגע רואים את הכותל. ראיתי על הקיר תמונה. אני מסתכל על התמונה, ראיתי צדיק. יהודי צדיק מאוד היה זה. אמרתי, בטח הוא תמונות צדיקים. שאלתי את זה שלקח אותי, אמרתי לו, מי זה האדם הזה? אדם עם הרשת פנים. אמר לי, זה אבא שלהם. הוא התחיל להקים את כל המפעל
הענק הזה. ואז הוא אמר לי, אתה יודע, אני גדלתי איתם. גדלתי איתם. אמר לי, אתה יודע מה אבא שלהם ציווה עליהם לפני שהוא נפטר? הוא אמר להם ככה, הוא אמר להם, הצבא שלי לכם, אף פעם אל תתגאו על אף אדם בעולם, בפרט לא על יהודי. אל תיחסו על אף אדם, אל תרגישו גאווה וגדלו, תזכרו. הקדוש ברוך הוא נותן מעמד, הקדוש ברוך הוא נותן כסף, הקדוש ברוך הוא נותן הצלחה, גם הקדוש ברוך הוא ברגע אחד יכול לקחת. אתם רוצים לשמור על על הברכה שיש לנו? אל תתגאו על אף יהודי. זה פלא גדול, שאתה רואה בן אדם, אמרתי לזה שלקח אותי, אמרתי לו, תדע לך, אני מודה לך שזכיתי לראות בן אדם שהוא נקרא בין ה-15 אנשים הכי עשירים בעולם, וחי ככה ומתנהג ככה. על גוי מותר להתגאות? לא. גם עשי. לא, למה להתגאות על גוי? אמרת לא להתגאות על אף יהודי. לא, אמרתי על אף אדם. אמרתי על אף אדם, ובפרט לא על יהודי. בוודאי שלא צריך להתגאות על גויים. מה יש לנו במה? זה התפקיד שלנו בעולם להתגאות על יהודים? על גויים? נהפכו. צריך להעיר להם. כי מציון תצא תורה, או דבר השם מירושלים. צריך להעיר להם, לא צריך להתגאות עליהם. יש המלאקים שעליהם נאמר, מחות ימחה את זכר המלאק. אבל חוץ מהמלאקים, אנחנו לא שונאים גויים, נהפכו. רבנו מביא בתורה יוד. רבנו אומר, שאדרבה, כל העניין שלנו זה להעיר לגויים את האמונה האמיתית של מלכות השם בעולם. הגויים יש להם תפקיד, הקדוש ברוך הוא ברא אותם. שמעתי הרבה פעמים מהרב, שהרב היה, מי שהיה מתנהג לא יפה כלפי גויים, היה ממש מוכיח אותם. ומה זה, בני אדם, אז למה להתנהג בצורה כזאת? אז זה, מה? נכון. אז זה הבחינה של התורה של הדרי מעלה. לא, כל אדם מצליח, אדרבה, אנחנו רוצים להצליח, מה, אנחנו רוצים להיקשה? לא, אנחנו רוצים להצליח. רק תמיד לזכור, בין אם זה ברוחניות ובין אם זה בגשמיות, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה, שנתן לך, זה תכיר, שזה חסד, מתנת חינם קיבלת. ודבר נוסף, שזה נקרא הבן של הגאווה, זה הגדלות, הכעס, ההקפדה על אחרים. תמיד צריך להזיק את שתי הנקודות האלה. זה הדרי מעלה. הדרי מטה זה הבחינה שתמיד לזכור, הקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אף יהודי. לפעמים אנחנו מרגישים שהוא עזב אותנו. זה, אתה מרגיש שהוא עזב אותך, זה לא משהו באמת עזב אותך. זה רק הרגשה. לפני כמה שנים סיפרתי פה סיפור, היום נזכרתי בסיפור הזה, שהבן שלי, נחמן, לימד אותי דבר מאוד גדול. אז הוא היה בן 4, לפני 4 שנים, ואשתי אמרה לי, אבא, לך תביא, מה? לא, מעדנים. מדהים, לך תביא להם מעדנים. היא אישה יודעת מה הם רוצים מהילדים, לי אין השגות בזה, לה יש השגות בזה, מה הם רוצים, אמרה לי, הם רוצים מעדנים. בסדר. עכשיו, החנות מקולת, ללכת לחנות מקולת, להביא מעדנים ולחזור, זה בערך בין 5-7 דקות, זה היה קרוב מאוד הביתה. טוב, אמרתי לה, בסדר, לבשתי את הז'קט, את הכובע, ואני יוצא, הולך להביא את המעדנים. עכשיו, נחמן היה בן 4, הוא רואה שאני, הוא מבין שאני הולך. התחיל לבכות. אמרתי לו, נחמן, מה אתה בוכה? אני הולך להביא לך מעדנים, אני עוד 5 דקות חוזר. לא עזר שום דבר, לא קיבל. לא קיבל את התעלה הזאת. עד שבסוף אשתי לקחה אותו לידיים, ככה, אתה יודע, צחיקה אותו, הרגיעה אותו, הלכתי לך אחרי 5 דקות, אמרתי לו, נחמן, אתה רואה מה? הלכתי לך רק להביא לך מעדנים. הוא לא קיבל את התעלה הזאת. הוא לא קיבל את התעלה הזאת. אבל, אחרי זה שהוא קצת גדל, אז אמרתי לו שלמדתי ממנו לימוד מאוד גדול. נחמן לימד אותי מאוד מאוד גדול. לפעמים הקדוש ברוך הוא הולך להביא לנו מעדנים. אז אנחנו לא מרגישים אותו, הוא מסתתר מאיתנו. תמיד צריך לזכור, כל מה שהוא מסתתר מאיתנו זה רק בשביל ללכת להביא לנו עכשיו מעדנים. רוצה להביא לנו שפע חדש, טוב, סייעתא דשמיא חדשה. אז כדי, זה לא נמצא פה, אז הוא הולך להביא את זה. סך הכל, הוא הלך רגע, הוא תכף חוזר. תמיד צריך לזכור, זה יסוד מאוד גדול של הדרי מטה. תמיד צריך לזכור שעובר עלינו כל ההרגשות, שעזבו אותנו, שאנחנו בהסתרה, בצמצום, בקטנות. תמיד צריך לזכור את היסוד הזה, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו לעולם. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא כמה חוקים. החוקים נבראו לפני העולם. למה? כי הוא ברא את העולם על פי החוקים. אז החוקים היו לפני זה. החוק הראשון זה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני, זה חתום, זה סגור, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא עוזב יהודי לעולם. לא משנה מה יהיה. זה העניין של הדרים מטה.
זה מה שרבנו אומר פה, שהצדיק מראה להם שהם סמוכים וקרובים אצלו יתברך תמיד. אז זה בכללות התורה של הדרי מעלה והתורה של הדרי מטה. אתמול היה י"ד באייר, זה פסח שני, וגם היה יום הפטירה של רבי מאיר. אז כשקראתי את התורה הזאת אתמול, נזכרתי ב... להדליק להם תמיד אפשר. לרבי מאיר אפשר תמיד להדליק. עדיף לא בשבת, אבל... רק בשבת לא. אז כתוב בגמרא, במסכת עירובין, כתוב בגמרא אומרת כך, אמר רב אחא בר רבי חנינא, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שאין בדורו של רבי מאיר כמותו. ולמה לא קבעו חבריו הלכה כמותו? שלא ירדו לסוף דעתו. לא הבינו אותו. עכשיו, סתם, זה דבר נורא. כי מי זה חבריו של רבי מאיר? תנאים. כן, רבי שמעון, רבי יהודה, רבי יוסי. זה תנאים. עליהם הגמרא אומרת, לא ירדו לסוף דעתו. אז אומרת הגמרא, למה? שהיו שואלים שאלה את רבי מאיר. למשל, האם מביאים לו... הגמרא נותן דוגמה בהלכות טומאה וטהרה. היו נותנים לו כלי שהוא טמא. היו אומרים לו, רבי מאיר, מה הדין של הכלי הזה? אומרת הגמרא, היה אומר על דבר טמא שהוא טהור, הוא מראה לו פנים. ועל הטהור אומר שהוא טמא ומראה לו פנים. מה הכוונה? מה זה הלשון הזאת מראה לו טמאים? מראה לו פנים. בפשטות, הכוונה שרבי מאיר היה אומר הפך ההלכה ומוכיח הפך ההלכה. הוא מוכיח שזה הפוך ומנמק. הוא אומר להם, ראיות הפך ההלכה. מיד אומר, ולכן לא קבעו הלכה כמותו, כי לא ירדו לסוף דעתו. מיד, תוך כדי זה, מיד אחרי זה אומרת הגמרא, ולא רבי מאיר שמו, אלא רבי נהוראי שמו. ולמה קראו לו רבי מאיר? שהיה מאיר עיני חכמים בהלכה. רואה, זה פליאה גדולה. מיד, אחד מגדולי מפרשי הגמרא, מרשה, מיד שואל על המקום. אומר, מאיר עיני חכמים בהלכה. עכשיו אמרת שהוא בלבל אותה ולא ירדו לסוף דעתו. איך אתה אומר, מאיר עיני חכמים בהלכה? אומר, המרשה, יסוד נפלא מאוד. אומר, באמת, הם הבינו שהוא מבלבל אותם. אבל, הם התחילו להתעמק בדבריו, למה הוא מבלבל אותנו? איפה נמצא נקודת הבלבול? איפה הנקודה הלא נכונה נמצאת פה? ומתוך זה, היו משיגים את האמת לאמיתה. כך אומר המרשה. וזה נקרא מאיר עיני חכמים בהלכה. מכאן רואים שיש חכמים שאומרים את הדברים, את דברי התורה כפי שהם, אומרים את האמת של הדברי תורה. אבל יש חכם יותר גדול, שמבלבל אותנו, והבלבול הזה זה רק להעמיק את דעתנו בעצם בדברי תורה. והפוך, הוא מחדד את הדברים, ואז זה מה שאומר המערשה. אם יש צדיק וחכם שאומר את התורה כפי שהיא, אז אנחנו יודעים את האמת. ואם יש צדיק שיכול לבלבל אותנו, אנחנו יודעים את האמת לאמיתה. מה ההבדל בין אמת לאמת לאמיתה? שהאמת לאמיתה היא בדייקנות, יותר בדייקנות, יותר בפרטים, בפרטי הפרטים ממש. זה נכון, זה א', וזהו. הדבר השני זה מה שאמרת, את העומק של הדבר, את השורש של הדברים. איך הגענו לזה? אז יש צדיק שיכול לבלבל אותנו, וכל הבלבול הזה זה בעצם יביא לבירור הדעת יותר בעומק. זה אומרת... מה? במובק. כן. אז זה הגמרא אומרת את זה על רבי מאיר. שם, מה שאמרנו עכשיו, זה פירוש על פי הפשט. ואנחנו יודעים, גם לגמרא יש רובדים עומק בתוך עומק בתוך עומק. רבי מאיר, הגמרא מעידה, היה חכם הדור. כמו שרבנו אומר פה, החכם הדור, ומה העבודה של חכם הדור? להעיר לדרי מעלה ולדרי מטה. ומה ההערה שהוא מאיר? לדרי מעלה הוא מראה להם כמה שהם עדיין רחוקים מהקדוש ברוך הוא. ולדרי מטה הוא מראה להם כמה שהם קרובים לקדוש ברוך הוא. בפנימיות זה מה שהגמרא אומרת גם על רבי מאיר. התמה והטהור, רבי נתן כותב שהתמה והטהור, זה התמה זה הדרי מטה שהם רחוקים, הטהור זה הדרי מעלה שהם קרובים. אז מה אומר רבי מאיר? מה אומרת הגמרא על רבי מאיר? שהיה אומר לתמה שהוא טהור ומראה לו פנים. מה זה אומר לתמה שהוא טהור ומראה לו פנים? אומר גם אדם שרחוק
והוא בבחינה, שנקרא, מבחינת תמה, מראה לו בפנימיות שלו, זה מראה לו פנים, מראה לו את הפנימיות שלו, שבפנימיות שלו עדיין טהור, מראה לו את הנקודות הטובות שבו. ולטהור מראה כמה הוא עדיין יש לו נקודות שהוא צריך לעבוד עליו ולתקן את זה, שלא יתגאה בהם. אז הרבי מאיר למעשה זה החכם של הדור, כמו שהגמרא אומרת, שמאיר לדרי מעלה ולדרי מטה. הגמרא מספרת על רבי מאיר כמה וכמה סיפורים. שם כתוב בגמרא, ולא רבי מאיר שמו, אלא רבי נאוראי שמו. ויש אומרים... לא. רגע, תכף. ויש אומרים שלא רבי נאוראי שמו, אלא רבי נחמיה שמו. ויש אומרים לא רבי נחמיה, רבי אלעזר בן ערך. ארבע שמות, על ארבע שמות לרבי מאיר. יש מחלוקת במפרשים של הגמרא, האם כל המימרה הזאת הולכת על רבי מאיר או לא. אבל יש כאלה שאומרים כן, כל ארבע שמות האלה, ארבע כינויים האלה, זה הולך על רבי מאיר. יש בזה שאלות, אבל זה מחלוקת ראשונים. אז יש כאלה שאומרים שרבי מאיר היה נקרא רבי מאיר, רבי נאוראי, רבי נחמיה, רבי אלעזר בן ערך. במקום אחר, במסכת אוריות, שם הגמרא מספרת סיפור שפעם רבי מאיר וחברו, רבי נתן, הם היו שני תנאים, הם פגעו, לכאורה היה נראה שהם פגעו בכבודו של רבן שמעון בן גמליאל. אומרת הגמרא, בגלל שהם פגעו בכבודו, על כל פעם כך הבינו, הם ודאי שהתכוונו לשם שמיים, אבל היה מעשה שמה, אז קבעו שרבי מאיר ורבי נתן ילמדו תורה מחוץ לבית המדרש. ישבו בחוץ, למדו תורה. עבר כמה זמן, הגיעו לשאלות קשות, בלימוד, אין מי שידע לענות. לא היה חכמים גדולים כמו רבי מאיר ורבי נתן. אמרו החכמים שבישיבה, מה נעשה? התורה בחוץ ואנחנו בפנים? חייבים להכניס אותם פנימה, שיגידו לנו מה שאנחנו לא יודעים. יכניסו אותם פנימה, את רבי מאיר ורבי נתן. ואז עוברת הגמרא שבגלל הדבר הזה קבעו, שאיפה שצריך להגיד דבר בשם רבי נתן, יגידו יש אומרים. וכשרוצים להגיד דבר בשם רבי מאיר, אחרים אומרים. אז זה כבר כינוי חמישי לרבי מאיר. זה השם החמישי. זה נידון. הראשונים דנים במה שאתה אומר. הם דנים בזה. לא רק זה, גם היה ארבע דורות לפני רבי מאיר. עמית תלמידי רבן יוחנן בן זכאי. דנים בזה. זה נידון. אבל אני אומר, יש ראשונים שאומרים כפשוטו שכל ארבע שמות האלה זה כינוי לרבי מאיר. יש בזה. אז אומרים שתי רבי אלעזר בן ערך היו. זה אחד התשובות. אז מצאנו גם כבר שם כינוי חמישי אחרים. עכשיו, סתם משנה. איפה שכתוב במשנה ולא מוזכר השם, מי זה? רבי מאיר, סתם משנה רבי מאיר, הגמרא בסנהדרין אומרת שסתם משנה זה רבי מאיר. אז זה כבר כינוי, זה כבר צד שישי. מה זה לחכם אחד כל כך הרבה כינויים יש, כל כך הרבה שמות וצדדים שהוא כותב במשנה, בגמרא. אז זה למעשה העומק של הדבר הזה, שרבנו במעשה מבעל תפילה, אז רבנו אומר שהבעל תפילה, שזה צדיק הדור, זאת אומרת שהיה מתלבש כל פעם במלבושים אחרים. היה בא לדבר עם סנדלרים, היה נראה להם כסנדלר. היה הולך לדבר עם סוחרים, היה נראה להם כסוחר. רבנו אומר שהיה מחליף את המלבושים שלו. מה זה הנקודה הזאת של החלפת המלבושים? המלבושים זה המלבושים של התורה. החכם שצריך להניג את להעיר לכל הנשמות, הוא יודע להעיר לכל אדם ואדם לפי המקום שבו הוא נמצא. זה בכללות, זה דרי מעלה דרי מטה. יותר בפרטות, לכל אדם ואדם, לכל קבוצה, הוא יודע לדבר איתם לפי העניין שלהם. אני זוכר שלפני הרבה שנים, את הבנותיי אני מזכיר, למדתי פעם, אסור להגיד את זה, אבל אני מודה, אני מתוודה, מודה ועוזב וירוחם. אז למדתי באוניברסיטה, אז הייתי באיזה מקום עם הרבה מדע, אז היה שם איזה יהודי שהיינו מתחזקים ביחד, אז הוא אמר לי, אתה יודע, שאני קורא דברים של רבי נחמן מברסלב, אני מרגיש כאילו הוא מדען חכם איתנו. הוא הרגיש כאילו רבי נחמן חלק מהאוניברסיטה.
קרה, הוא סיפר לי, אתה לא הרגשה כזאת. ואני מרגיש כל מיני שאלות שמתעוררות לי במחשבה שזה, ואני מרגיש כאילו אני מוצא בתוך הספרים שלו התייחסות לנושא הזה. זה הבחינה של הצדיק שמתלבש. בצד שני, כמו שסיפרתי לפני קצת יותר משנתיים, קשרה לי איזה קרובת משפחה, ושאלה אותי, זה היה ביום ראשון, היא אמרה לי, היא מתחזקת, ככה רגל פה, רגל שם, אז היא מתחזקת, אז היא אומרת לי, תגיד, מה רבי נחמן מברסלב עשה בפאב ביום חמישי? אז איך שהיא שאלה אותי את זה, אני הבנתי, חשבתי, אולי לקחה משהו שהיא מבולבלת, מה היא ראתה את רבי נחמן בפאב, זה קצת משהו, מדבר על איזה חומר מסוים, שהיא ראתה אותו שם. אבל אמרתי לה, מה את מתכוונת? אז היא אומרת לי, נפגשנו קבוצה של בחורים ובחורות, ביום חמישי בערב, 4 שעות היינו בפאב, 4 שעות אנחנו מדברים על רבי נחמן מברסלב. אז אמרתי לה, טוב, קודם כל נרגעתי, בסדר, זה לא איזה משהו של עזיה כלשהו. אז קצת נרגעתי. אבל באמת זה פלא. אז הוא יכול לדבר לאנשים בפאב, הוא יכול לדבר זה המלבושים, זה נקרא שהצדיק מלביש את החוכמה ואת התורה שלו בכל מיני מלבושים. למה? כי זה בעצם, זהו יוצר קשר עם כל נשמות ישראל. כי כל אחד מרגיש שהוא בעצם שייך לבחינה שלו, הוא מבין אותי, הוא חלק, הוא בעצם, הוא חכם גדול, הוא רב, אבל הוא רב שלי. כלומר, הוא רב מהקבוצה שלי, מהתחום שלי. וזה הבחינה של השמות השונים שקוראים לרבי מאיר. אז כמו שהגמרא אומרת, גלוי וידוע לפני מי שאמר בעולם שאין בדורו של רבי מאיר כמותו. הבחינה של אחרים, הבחינה של אחרים, באמת זה בחינה מאוד גבוהה. כי רבי מאיר היה בחוץ. רבי מאיר הוציא אותו מחוץ לבית המדרש. משמיים. מה זה? מה, הם מוציאים כזה חכם? את גדול חכמי הדור מוציאים החוצה? כן, החכם צריך גם לצאת החוצה. כדי להעיר לנשמות הכי רחוקות. בבחינה הזאת, זה נקרא התורה שמאירה גם למקומות של הבתי עבודה זרה. רבן אומר, בתורה י' ב' חלק שני, זה נקרא, איך התורה קוראת לעבודה זרה? אלוהים אחרים. אז הרבי מאיר יכול להעיר גם לנשמות שנפלו לבחינה של עבודה זרה, של הכפירה, של התאוות, של כל השיגונות, הוא יכול להעיר להם גם כן שם. מאוד מעניין, מאוד מעניין הזה, שהגמרא מספרת שרבי מאיר היה סופר. היה כותב ספרי תורה. והספרי תורה של רבי מאיר, מאוד, היה מאוד מעניין, הספרי תורה של רבי מאיר. יש לזה קושיות גדולות מאוד על הספרי תורה של רבי מאיר. אז הרבי מאיר מספר שיש בדיו של הספר תורה, יש חומר שנקרא קנקנטום. ויש שאלה, בגמרא הייתה שאלה אם מותר לשים קנקנטום בתוך הדיו. כי קנקנטום היה גורם שהכתב לא יימחק. זה מעלה, זה יתרון. שאלה אם מותר לשים את זה. אז רבי מאיר אומר, כשהייתי אצל רבי עקיבא, הוא היה תלמיד של רבי עקיבא, הייתי שם קנקנטום בדיו ולא אמר לי כלום. אז הוא הבין שמותר לשים קנקנטום. לאחר מכן הייתי אצל רבי ישמעאל, ואמר לי, בני, מה אומנותך? אמרתי לו, לבלר, סופר סתם. אז הוא אמר לו, תיזהר בקוצו של בכל אות ואות, שכל העולמות תלויים בספר תורה. ואמר לו, ואיך אתה מכין את הדיו? אמר לו, אני שם קנקנטום בדיו. אמר לו רבי ישמעאל, וכי מותר לשים קנקנטום בדיו? אמר לו, הייתי אצל רבי עקיבא, למדתי מרבי עקיבא שמותר לשים קנקנטום בדיו. אז אמר לו, למה אתה שם? אמר, כי אני מפחד שיבוא זבוב וישב על העוקץ של הדלת ויהפוך את הדלת לרש. לכן אני שם קנקנטום, שלא ימחק הכתב. ככה רבי מאיר ענה לרבי ישמעאל. אני מפחד מהזבוב שישב על העוקץ של הדלת. מה זה הזבוב הזה? הזבוב זה קליפת המלאק, שכל הזמן מטרידה אותנו בכפירות, בספקות באמונה. אומר רבי מאיר, אני רוצה לכתוב ספר כזה תורה שלא יימחק בשום דבר, בשום פנים ואופן לא יימחק הספר תורה. ולמה? כי אפילו קוצו של יוד, לנקודה קטנה, הופכת שמע ישראל השם אחד, השם אחד, חס ושלום, מה אומר רבי מאיר? אני מפחד של... השם אחר. השם אחר. זה, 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 מלבד שהספר תורת הפסול, זה גם רמז לכפירה. אז הוא אומר, הזבוב, קליפת הזבוב, כל הזמן מטרידה את האדם בספקות באמונה. אני רוצה לכתוב כזה ספרי תורה. אני רוצה גם לגלות כאלה חידושי תורה שלא ימחקו אף פעם מהלב של האדם היהודי. זה מה שרבי מאיר אומר לרבי ישמעאל. הגמרא ממשיכה ואומרת, שמה, מה אומרת? ת,
תלמיד ותיק היה ביבנה, שהיה מתאר את השרץ בקוף נון טעמים, ב-150 טעמים. בפשטות, מה הכוונה שלה? בפשט של הגמרא, מה הפשט של הגמרא? היה תלמיד ותיק. עכשיו, לא כתוב בגמרא מי זה היה תלמיד ותיק, אבל נראה מתוך מהלך הגמרא שזה היה, או שזה היה תלמיד של רבי מאיר, או שאולי אפילו זה היה רבי מאיר. אבל הגמרא לא אומרת, זה לא מפורש מי זה היה תלמיד ותיק. אז הגמרא אומרת שהיה שרץ, התורה גזרה ששרץ זה תמה. זה אי אפשר לתאר שרץ. זה גזרת הכתוב. והוא היה אומר 150 טעמים וסיבות שהשרץ טהור. ואיך זה יכול להיות? אז איך אפשר לתאר את השרץ? אז זה הולך לפי המהלך שאמרנו קודם, שהיה מתפלפל בפלפול לא אמיתי כדי להעמיק את ההתבוננות, להעמיק את הדעת של זה. אבל זה מאוד מעניין שבמפרשים של הגמרא יש המון פירושים על התלמיד ותיק הזה שהיה מתאר את השרץ בקוף נון טעמים. התוספות כותבים מיד שבכי יש טעם בפלפול של הבל, אז הם לא מקבלים, אז הם מפרשים פירוש שזה לא היה פלפול של הבל. הם מסבירים למה, משנים קצת את ההבנה בדבר הזה. אבל יש הרבה פירושים על הדבר הזה, הגאון מבינה אומר על זה דבר נורא. אומר, מה זה ה-150 טעמים? אומר, 150 טעמים זה מרמז על הטעמים, הרי בתורה יש טעמים, זה הניגון של התורה. אומר, בפסוק על בניית המשכן כתוב, ואורך החצר 100 באמה אמה, ורוחב החצר 50 ב-50 אמה. אז אומר, ה-150 זה רוחב ואורך החצר, תתבונן בטעמים שיש על הפסוק הזה, בניגון של הפסוק הזה, והגאון מבינה אומר, וסוד הגאולה תלוי בזה. הוא מסביר שסוד הגאולה תלוי בטעמים של הפסוק הזה. גם ציפור מצא בית, רגע, בית בדרור כן רע. גם, התחלנו רק להגיד. אז יש הרבה פירושים. אחד הפירושים זה, מי זה התלמיד ותיק? התלמיד ותיק זה מרמז על הצדיק שיכול לתאר את השרץ. מה זה לתאר את השרץ? בתוכנו יש יצר דק, פנימי, קטן, כמו השרצים, הם קטנים, הם טמאים, אבל הם בתוכנו, והוא יודע להאיר בתוכנו בסוד הניגונים איך לתאר את השרצים בתוכנו. על זה רבנו אמר שמשיח יכבוש את העולם על ידי ניגונים. יש ניגונים כאלה שברגע שמשיח יגלה את הניגונים האלה, כל העולם בעצם יחזרו בתשובה בלי שום מלחמה. יש ניגונים כאלה שיעוררו באדם כאלה רצונות, כאלה כיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא, לא צריך לעשות סמינרים, לא צריך לשכנע אף אחד. כולם יתחילו, יתגלה הניגונים האלה, כולם יתחילו לרוץ אחרי הקדוש ברוך הוא. יש כאלה ניגונים בבריאה, אנחנו עדיין לא יודעים את הניגונים האלה, אבל אולי זה לאט לאט מתגלה דרך אומן, הסוד של הניגונים האלה. אז התלמיד ותיק זה משיח, זה מרמז על המשיח, שהיה ביבנה, שזה אותיות סוד הבינה העליונה, ויש לו 150 ניגונים כאלה. וזה מרמז, מה שהזוהר אומר, איכן נמצא הנשמה של המשיח, בהיכל כן ציפור. גם כמו שאמרתם, בהיכל כן ציפור. הרמז לכל הדבר הזה, שהמשיח כלול משתי משיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. גימטריה של משיח בן יוסף, משיח בן דוד, זה 1,000. האלף לך שלמה, או שמה שרבנו אמר, אני פלא ונשמתי פלא גדול, גימטריה של תלמיד ותיק זה בדיוק 1,000. אז זה הסוד של המשיח, שיתאר את העולם בסוד הניגונים. אז אתמול בערב אמרתי את זה למישהו, אז מיד אמר לי דבר מאוד יפה. הוא אמר, הרי כל הגמרא הזאת זה הולך על רבי מאיר, על תלמידיו של רבי מאיר. ובכלל כן משיח, זה מרמז על המקום שהנשמה של המשיח נמשכת ממנו, וגם כן, זה, יש סוד בעניין של כן, זה 100 אורות, 150 אורות. אבל כתוב, אומר רבנו אריה הקדוש, שבאמת יש 150 אורות בבחינת אבא, ויש 150 אורות בבחינת אמא. זה 150 כפול 2 באמת. פעם אחת אפשר לראות אותם נכללים ביחד, ופעם אחת אפשר לראות אותם בנפרד. אז הוא אמר לי חידוש, אני אומר בשמו, בשביל שאתמול אמרתי לו את זה, אמר לי, יכול להיות שזה סוד הקנקנטום שרבי מאיר היה שם בתוך הדיו.
קנקנתם זה קד קד ותם. כמו זה, ובסופו של דבר הוא המשיך את ה, בתוך הדיו, בתוך הדברי תורה שלו, המשיך את, ה, את, הבח, את הבחינה הזאת. מאוד מעניין שלגבי רבי מאיר, יש קושייה שכולם מתקשים בקושייה הזאת. כתוב במדרש רבה בבראשית על הפסוק שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם וחווה והיה עשה להם כותנות אור. איך זה כתוב בתורה? מה זה הכותנות אור? בעין. בעין. וזה מרמז שאחרי חטא אדם הראשון, האור של האדם השתנה להיות אור בעין. מה היה לפני החטא? אור באלף. היה כותנות אור, אבל זה היה באלף. ובזוהר, ורבנו הרי קדוש אומרים הרבה סודות גדולים מאוד על הכותנות אור האלה. זה הכוונה, בכלל האור נמשך לשמור על האדם. ויש, עכשיו, אחרי החטא, זה צריך להיות אור בעין, אבל לפני החטא היה שמירה, הייתה שמירה הרבה יותר רוחנית, אז היה כותנות אור באלף. כל האחיזה של העץ הרע זה בכותנות אור בעין. זה כל ה, כל האחיזה של העץ הרע זה הכל, רק, כל הכוח שלו זה רק מהבחינה הזאת, מה שכתוב בספרים הקדושים. משחא דחביא, הכל זה רק מהאור. מה הכוונה? אם אדם יש לו איזה ניסיון בתאווה הידועה, שיעשה ניסיון. רק תוריד את האור. אתה חושב על משהו, תוריד את האור מהמשהו הזה, תשאיר אותו שלם, מה זה בסך הכל, כמה זה האור? חצי מילימטר? רק תוריד את האור, מה? הכל נשאר שלם. איפה נשארה תאווה? אין שום תאווה. כל התאווה אחוזה רק באור. זה, הרב אמר לפני כמה שנים, אמר איזה רמז יפה, כתוב במשניות של זבחים, העולה קודש קודשים, שחיתתה בצפון וכו', בתאונה הפשט וניתוח וחליל האישים. כל מה שאתה צריך לעשות כדי לעלות, העולה זה סוד העלייה, כל מה שאתה צריך לה, כדי לעלות, רק תעשה הפשט של האור. תוריד את האור, תראה שלא נשאר תאוות של העולם הזה. האור, הפשט האור מבטל את כל התאוות של העולם הזה. אז זה המשמעות העמוקה, ויעש להם כותנות אור, זה הכוונה שנמשך כוח היצר הרע והאחיזה בבני אדם, והכל זה דרך האור. אז אומר המדרש רבה, בתורתו של רבי מאיר כתוב כותנות אור באלף. לא כתוב כותנות אור ב... אז איך זה? איך יכול להיות? בפשטות, משנים עוד בתורה, הספר תורה פסול. יש לך ספר תורה יותר קדוש מספר תורה שכתב רבי מאיר? איך כתוב? והמדרש לא כותב שיש איזה בעיה בספר תורה. כך כתוב, בתורתו של רבי מאיר כתוב כותנות אור באלף. באמת, המפרשים מאוד מתקשים בזה. יש מפרשים שמה זה בתורתו של רבי מאיר? הכוונה... בספר פירושיו של רבי מאיר, לא בתורה, לא בספר תורה שהוא כתב, ובספר פירושים שהוא כתב, הוא כתב כותנות אור באלף. שאלה, מה זה, למה צריך המדרש להגיד לי, למה תנאים צריכים להגיד לי שרבי מאיר כתב מילה כותנות אור באלף, אם זה לא הולך על התורה, על הספר תורה עצמו, מה, וגם אין בזה שום דבר. בתורתו של רבי מאיר כתוב כותנות אור באלף, איזה חידוש יש בזה? המושג הזה זה מושג ידוע, מה המדרש צריך להגיד לי זה? באמת זה קשה לפרש את זה שזה הולך לספר הפירושים. באמת לא כולם מקבלים את זה. לא כולם מקבלים את זה. יש מפרש מאוד חשוב של המדרש שנקרא, הספר שלו נקרא מתנות כהונה. אומר מה, מתנות כהונה, ומצאתי ברמב״ם שאמר שרבי מאיר ערער בכותנות אור באלף בשעה שהוא כתב את הספר התורה, ולכן כתב את ה... כתב בספר התורה שלו כותנות אור באלף. כותנות אור באלף זה ההשגה של הצדיקים שזכו לתקן את כל הבחינה של העץ הרע והיו במדרגה של אדם הראשון לפני החטא. זה כמובן שזה צדיקים יחידים בדורות שזכו לזה, ורבי מאיר היה אחד הצדיקים האלה. השאלה פה, זה אני רק אומר שזה שאלה, אני לא אומר מה התשובה של זה, האם צדיק שזכה להשיג את זה באמת, באמת זכה להשיג את המדרגה הזאת, והוא כותב ספר תורה, בספר תורה שלו מותר לו לכתוב כותנות אור באלף, והספר תורה יהיה כשר? לא. למה? כי זה גאווה לרשום את זה באלף. גם אם הוא נשיג... אני רוצה להגיד לך, על זה רבנו כבר תירץ את הקושיה שלך, את הטענה שלך. מי שזכה כבר לכותנות אור באלף, אין לו כבר גאווה. אם יש לו גאווה, אין לו כותנות אור באלף. לא, ביחס לאנשים, זה יראו את האנשים אחרים. אז רבנו אומר... אומר שהצדיק שזכה לשלמות הענווה יכול להגיד שהוא זכה לשלמות הענווה. זה שיחה בחיי מוהר"ן. אומר שלכן משה רבנו, זה הרי רבנו אמר כל הצדיקים עד כאן, ורבנו אמר ואני פלא גדול. אז
אז רבי נתן אמר שהעולם מקשים על רבנו, רבי נתן אמר את זה לרבנו, העולם מקשים עליך איך אתה כותב על עצמך ואיך אתה אומר על עצמך כאלה דברים. אז רבנו אמר לו שמי שכבר זכה באמת לענווה יכול לכתוב והאיש משה ענו יותר מכל האדם על פני האדמה ולא להתגאות מזה. שלמות האדמה כבר אין גאווה. השאלה פה, קודם כל אנחנו לא יודעים את התשובה, אני אומר מראש אני לא יודע, אבל יש האם מותר לרבי מאיר, הספר תורה של רבי מאיר יהיה כאשר לקרוא בו? וכתוב קוטנות אור באלף. מה? משה רבנו לא השיג את התורה באלף, באור, הוא גם השיג אותה באור, ועדיין הוא כתב אותה בעין. אוקיי, בסדר, טענה, הבני שכר אומר דבר מאוד מעניין. הבני שכר אומר שלכל יהודי יש ספר תורה למעלה. וכשאדם משיג את הספר תורה שלו, מותר לו, לא רק מותר לו, הוא גם צריך להתנהג לפי הספר תורה שלו. ולכל אחד יש את המהלך שלו. כמובן, מה אנחנו יודעים מה הספר תורה שלנו למעלה? אנחנו מבינים כמה סוכר יש בקפה. אנחנו עדיין בגשמיות העולם הזה, לא אין לנו השגות כאלה רוחניות. אבל, זה, אני, אומר, אני, מור, אני רק אומר את זה בתור, מעורר את זה בתור שאלה, אני לא אומר מה התשובה של זה, אני, כי אני לא יודע מה התשובה. אבל אם יש צדיק שהשיג באמת את המדרגה הזאת, האם מותר לו לכתוב את זה לפי ההשגה שלו או לא? כי הלשון של המתנות כהונה, לשון מאוד מעניינת, הוא אומר, הוא אומר, ראיתי ברמב״ם, וזה לשון הרמב״ם, שרבי מאיר, בשעה שכתב את הספר תורה, התבונן בקוטנות אור באלף, ולכן כתב קוטנות אור באלף. עכשיו, מה הוא מתכוון להגיד? זה שגיאה, רק הוא מסביר למה הוא שגג, או שהוא אומר בעצם, לא, זה לא שגיאה. הוא היה באמת במדרגה של קוטנות אור באלף, לכן לא מותר באופן אישי. אני לא יודע, לא יודע מה התשובה, אני לא... שלא. אין לי תשובה. לתורה שלא מותר לו לכתוב אותה באלף, אבל לא, זה לא תורה שנכונה לאחרים. בסדר, סתם, שאלה. נו, עכשיו יהיה לנו שאלה כזאת, זה... איזה קשר לאור שעוד... בוודאי, בוודאי שכן. לא, זה בוודאי שכן. הוא ראה את זה, בדיוק, הוא ראה את זה. הוא חי את הנקודה הזאת. עכשיו, צריך לדעת שהצדיק משיג מדרגה מסוימת, מותר לו להתנהג לפי המדרגה הזאת. אפילו שזה הפך ההלכה. אבל זה צריך להיות צדיק שבאמת אוחז במדרגה הזאת. היה מעשה, שכרתי באחד הצדיקים, אני לא זוכר את שמו. מה? גם לצמחים יש את האטפת. והצדיק מבלבל. ורבנו אומר בלכותי מורן, וכך ראוי שהצדיק יבלבל. אומר, את הקדוש, רבנו אומר את זה, אני אומר מה שרבנו אומר. אומר, את הקדוש ברוך אתה מבין? לא. גם את הצדיק אתה לא מבין. ואם היית מבין אותו, אז טוב שאתה מבין אותו, אבל זה לא הצדיק של הדור. זה שיחה של רבנו. רבנו אומר את זה. מה? זה מספיק, הרי אם נתבונן בזה, מה שאנחנו יודעים, סיפורים אמיתיים על צדיקים, זה, הם רואים מילימטר אחרי המסך. יש מסך. הם רק רואים מילימטר מאחרי המסך. זה, הכל משתנה. אתה יודע שכל המציאות משתנית? רק לראות מילימטר מאחורי המסך. היה מעשה שמובא בספר שבחי הבעל שם טוב, שפעם אחד מתלמידי הבעל שם טוב, המגיד מפולנה, נסע לאיזשהו מקום לדרוש, הוא היה מגיד, הוא היה דורש, מאוד אהבו את ההתחזקויות שלו. ויום אחד הוא היה באיזשהו מקום, ומאוד כיבדו אותו במקום הזה. עכשיו הוא תלמיד הבעל שם טוב, הוא יודע לעבוד על הגאווה. הוא חזר הביתה, בדרך חזר הביתה, הוא אמר, אני אלך להיות שבת אצל המורי ורבי, אצל הבעל שם טוב. כשהגיע לבעל שם טוב, הבעל שם טוב קיבל אותו, והוא היה מהתלמידים הקרובים, הוא בא אליו לשבת. כשהם נכנסו אחרי תפילת שבת, ליל שבת, נכנסו הביתה, אז ניגשו לשולחן לעשות קידוש, ופתאום הבעל שם טוב עזב את המקום שלו והתחיל ללכת מהמקום שלו לפתח, וחזר, והלך לפתח. ככה 10 דקות רבע שעה, הלך וחזר. התלמיד, המגן מפולנה, מאוד זה, מאוד התפלל, למה הולך? מה, בטח סתם הוא עובר עליו משהו. יש לו איזה עניין. אחרי איזה רבע שעה, שהבעל שם טוב הלוך חזור, חזר למקום ועשה קידוש. ולא אמר כלום. במוצאי שבת, הבעל שם טוב שאל את המגיד, אמר לו, שראית אותי מסתובב הלוך חזור, מה חשבת?
אז הוא אומר, חשבתי שאולי משהו לא נוח לך, סתם אתה הולך. אמר לו, בגלל זה הלכתי. בגלל המחשבות האלה שלך, הלכתי. אמר לו, מה היה? אמר לו, אתה היית במקום וכיבדו אותך? היה לך אירורי גאווה. לכן, בגלל האירורי גאווה, לא חשבת שיש איזה דבר נסתר, שאני עושה את זה עבודה של נסתרות שאתה לא מבין. בגלל הגאווה שלך, לא יכלת לפרש את זה כך. אמר לו, אני אספר לך למה הלכתי. בגלל הגאווה שלך, נגזר עליך מיטה בשמיים. באו לקחת אותך. והשליח לא הזליק לסע ביתה, הוא עמד בפתח. אני רבע שעה הסתובבתי והתווכחתי בשמיים שימתיקו עליך, מעליך את הדין, לבטל את הגזר הדין של מיטה שהיה עליך בגלל הגאווה שלך. אז הוא אמר לו, אתה יודע שהוא שמע את זה, איזה שפלות הוא הרגיש? זה כבר הייתה תשובה גדולה מאוד לכל הגאווה שהוא קיבל. הוא המתיק מעליו את הדין הבעל שם טוב.